Hola. כבד. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אנחנו בוולוג מוצא, או וולוג מוצא. וולוג מצא יום 2. טוב, סיימתי עכשיו קניות בסופר. וואו, תקשיבו, פעם אחרונה שאני הולכת ביום שישי בצהריים. בגלל שזה לפני סופש, אז כולם לחוצים ישר לקנות אוכל ולהספיק הכל, שיהיה להם לשבת וזה. ובקיצור, היו כל כך הרבה אנשים. וואי, והתור היה ענק. אני חושבת שחיכיתי בתור איזה חצי שעה, אפילו יותר, אני לא מגזימה. ניקיטה בעבודה עכשיו, בגלל זה הוא לא יכל לבוא איתי. יש לו עבודה עד 2, מה שעה עכשיו? 12:47. יפה, הספקתי. גם לערוך ולוג על הבוקר, גם להעלות אותו, זה הוולוג מצא של היום הראשון, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, וללכת לסופר, ואני שונאת ללכת לסופר לבד כשיש לי הרבה דברים לקנות, כי אז כבד ו... אבל בסדר, הצלחתי, אני חזקה. בצבא הרמתי דברים הרבה יותר כבדים מהקניות שהיו. בין כל הלחץ הזה לגמרי שכחתי לאכול. טוב, אז עכשיו אני אוכל ארוחת בוקר באיחור, ואז אני אתחיל לנקות את כל הבית לפסח, כי זה ממש עוד שנייה. או שאני פשוט אחכה שניקיטה יחזור מהעבודה וינקה ביחד איתי. ארוחת בוקר באיחור. כמו שאתם רואים, החביתה לא יצאה לי פוטוגנית, אבל עדיין זה לא משנה, זה אכיל, אז בתיאבון. מושלם. היי חברים, אני חזרתי מהעבודה, ועכשיו זה הזמן שאני ומיכל נתחיל לנקות את כל הבית שלנו לפסח. אתה עושה שואב. ו... אני כרגיל שוטפת את הרצפה, עניינים. ניקיטה תמיד עושה את המטבח, אני תמיד עושה את השירותים. יאללה, תשאר. מה אתה עושה? לא הבנתי. שואב. טוב, די, זה מוזר. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. סיימתי לנקות את כל הבית, וואו, אף פעם לא הייתי בזווית הזאת, איזה מגניב. יש איזה כמה ימים עד לפסח, למרות שתכלס בפסח בכלל לא נהיה כאן, נהיה אצל המשפחה שלי, אבל עדיין שיהיה פה נקי, כאילו אמרתי לכם כל יום שישי אנחנו שוטפים את הבית. נשאר לי עכשיו רק לנקות את המקלחת ואת השירותים, זה החלק הפחות אהוב עליי, אפשר להבין למה. מה אתם הייתם מעדיפים? לנקות את המטבח כמו ניקיטה, או כמוני את המקלחת? אתה לקראת סיום? לא, אני סיימתי. וואו, כיף לך. אני מרגישה כאילו לשאוב אבק זה הרבה יותר קל מלשטוף את הרצפה. כן. אתה הודית עכשיו שלקחת את החלק הקל? לשאוב אבק זה יותר קל. טוב, מעכשיו מחריפים. איזה שטויות האלה. טוב. סתם לא, האמת שאני נהנית מלשטוף את ה... לא, זה פשוט כיף לי, זה מרגיע אותי, זה... אני לא אוהבת את הרעש של השואב אבק. יאללה, לך לזרוק זבל. את צריכה שקית?
כן, תביאי לי שקית. תודה. אז כל כמה ימים אנחנו מן הסתם מחליפים את השקית במקלחת ובמטבח. יש לנו גם מחזור שנצטרך לשים את כל הדברים שכאן במחזור. גם למחזור אנחנו הולכים כמעט כל יום, כי זה ליטרלי ליד הבית שלנו, חברים. אני לא ידעתי, אבל תבדקו גם אצלכם, נכון? יש כמעט בכל רחוב. יש הרבה. כן, כאילו, אני רואה פח כתום ופח ירוק, ולא זוכרת איזה עוד צבעים יש, כחול נראה לי, כמעט בכל רחוב. הנה, אני עכשיו מסתכלת דרך החלון, ואני רואה פחים בכל הצבעים. בקיצור, תמחזרו, תראו איזה קל זה. אני מרגישה שאני כל הזמן אומרת, למחזר, למחזר. יום אחד אני אעשה קמפיין למחזור, וזה ירגיש לי כל כך טבעי. ספרו לי אם כבר שתפתם את הבית לפסח. אני לא יודעת אם זה כזה יעניין אתכם. אני אראה לכם במה אני משתמשת כדי לנקות את הבית. יש את הרצפז הזה, אנחנו ממש אוהבים את הריח של זה, שופכים טיפה לדלי, מוסיפים מים, וואו, ריח מדהים זה משאיר על הרצפה. הדבר השני שאנחנו משתמשים בו זה מנקה ומחטא עוצמתי לחדר האמבטיה. זה מוציא כזה קצף, קיצר את החלק הזה נגיד. אתם רואים את הברז, אני עושה בום כמו חדש. מרגישה כמו ביוטרית של ניקיון. היי בנות! אז אני משתמשת בברק קריסטלי ניקוי שמשות בניגוב אחד כדי לנקות את החלון והמראה שלי. יאה! אני אעשה לכם כמו שאני עושה כשאני מראה לכם עודם. אמא, כמעט נפל. זה הג'ל בתוספת אקונומיקה שאני משתמשת בו. כמו שאתם רואים, הוא מאוד פיגמנטי והוא מאוד מבריק. סתם, אני צוחקת. זה פשוט לשירותים. אם יש לכם לתת לי המלצות על חומרי ניקוי טובים, אתם תמיד מוזמנים לכתוב לי. עצם זה שפתאום אני מתלהבת מחומרי ניקוי, זה כבר מעיד על זה שהתבגרתי. כשגרתי בבית של ההורים, זה לא עלה לי בכלל בראש, וזה לא משהו שהיה מלהיב אותי, ועכשיו דברו אליי. כן, זה מוכיח כמה שהזדקנתי. Rest you won't give up. No, I won't give up. שעתיים בערך, סיימנו לנקות ולסדר את כל הבית. איזה כיף, מרגיש כמו חדש, יש כזה ריח של נקי באוויר. פעם הייתי שונאת לנקות, והיום, לא שאני אוהבת, פשוט לפעמים זה ממש מרגיע אותי, במיוחד שאני כאילו מאוד מרוכזת בלנקות, ושומעת תוך כדי שירים, או פודקאסט, אז ממש עוזר לי להיות עם עצמי, כזה להתחבר אל עצמי, לא יודעת להסביר לכם. אז עכשיו סוף סוף אני אנוח, עוד מעט השבת נכנסת. טוב, אנחנו עכשיו מכינים ארוחת ערב לקידוש. מה אנחנו מכינים? גולש. כרגיל. הרבה זמן לא הכנו גולש. כן, האמת שכן. והנה הפעם אני וניקיטה, שנינו עם סינרים, תאומים. קבוצה, ממש קבוצה. איך אני אוהבת ריחות של בישול, יש ריח של בא לי לאכול משהו. אני הכי אוהבת ריחות של ירקות מבושלים. איזה ריח אתם הכי אוהבים להריח במטבח? איזה ריח אתה שונא להריח? של פלוצים. בסדר, זה לא אוכל. לא יודע, של חלבה. באמת? כן. אתה לא אוהב חלבה? לא, אני פעם אחת אכלתי יותר מדי והקיתי. וואו. כן, זה היה, הייתי ילד. עוד מעט יהיה פה טעים. טעים אחר הזה. למה חרה? גם פה זה טעים. תמיד במטבח אני צריכה שרירים. כן. בשולים זה לא קל. כן. שבת שלום. פירה מוכן, הגולש בתהליכים להיות מוכן. אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו סבון כלים. ואל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק ולעבור גם לערוץ שלי. וואלה, מקדם את עצמו. אהבתי. כן, יש לו אחלה ערוץ עם סרטונים באמת מדהימים. תודה.
תודה. אז קישור בתיבת מנה למטה. פינת הדבר הטוב, הפעם הולך לאפרת חליס. הדבר הטוב שקרה לי זה שאח שלי התחתן, מזל טוב. שיהיה לכם סופש מדהים, לא הם כבר ראו את זה במוצאי שבת, אז שיהיה לכם שבוע טוב, ביי.